שמי אפרת מישורי, אני אקרא מתוך פרויקט בן יהודה את שתיקה של רחל המשוררת. זה נטל השתיקה, לארץ מדכאיני, זוכר השתיקה, גוזרה את לבבי. אני עודני פה וממתינה עודני, ודם שיריי פלוט עוד מאדים סביבי. המוות הוא דומם, אכן נידום כולנו, כתום בבוא היום האורח הקצר, אך לחיים יש קול וניב להם, ולנו המיה לניב הזה, והד צלול וער. היא מקפיאה אותי, אימה אימת הקבר, את פיה העקום פוערת לבלי חוק. אני עודני פה, עודני פה, מעבר, הקני במילים, אך אל נא, אל תשתוק. זה שיר נפלא בפרדוקסליות שלו, מכיוון שבדרך כלל שיר הוא דבר שמדבר, ופה יש בעצם כלי הנשק הוא השתיקה. זו האלימות הכי גדולה שיכולה להיות, ואכן השיר הזה מסתיים, אני עודני פה, עודני פה, מעבר, הקני במילים, אך אל נא, אל תשתוק.